10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. כן, אני ממש עייף, אבל אין מה לעשות, דרור משלם לי על זה ואני חייב להיות פה. אז בואו אני אראה לכם קצת ממה שהולך להיות לכם ב8/3/2011 במסיבה בהפקה ברזילאית ומסיבה בלתי נשכחת שתארך בדרום, רק בדנדו. מי שלא יבוא, לא דנדו. אני עפתי לשם. Anytime we play a timeless song, a summer